לעשות? הכל מושלם. כן? הנה, טוב. כולם גאים לך. תגיד לי, איש הפח, מה, גדול? נראה לי שמצאת את הלב שלך, לא? הלב שלנו, הלב. לזה אין תחרות, גדול, לזה אין תחרות. אני חושב שאחרי שעמדת במשימה עם תרצה, במשימה עם מוגבי, בסוף... בסוף הפעלת אותי במשימה שלי, אתה מבין? איך הם דומות, יבויה, אה? מה, זה עוד? כן, תרבות זאת. סולי וויקי, תגידו לי, כמה ארז משמעותי בתוך המשפחה? וואו, משמעותי מאוד, מאוד. הוא האור שלנו, השמש שלנו בבית, באמת. למה אומרים עליו שהוא לא נופל ברגש? הוא נופל ברגע. באדם קשוח. בסוף הוא ייפול. ואיך הוא איתכם? הוא נופל ברגש? רוח רגיש? לא רואים תמיד. מולן אני חלש, זה לא חוכמה. זה החולשה שלי בחיים, אין מה לעשות. כמו שאמרתי לך ביום הראשון, הדבר היחיד שאני חלש מולו זה המשפחה שלי, וזאת האמת, ואני גאה במשפחה שלי, שמח שהם פה כפר עליהם. החיים שלי. איזה ילדות אלה. זה החיים שלה. אבל עכשיו בוא נחשוב שהוא לא פה רגע. אוקיי. כשאתם מסתכלות עליו בתוך מתחת, מה גיליתם עליו? את האמת להגיד לך, ארז זה כמו שהוא בחוץ. הוא אמיתי, הוא חבר אמת, הוא לב ענק, הוא מכיל, הוא תומך, הוא מחזק, כמו שאנחנו רואים, הוא מחזק את כולם. מה שיש לו להגיד זה דוך בפנים, לא מסתיר כלום מאף אחד. אמיתי, זה ארז שלנו מהבית. כל הדרך, ותמשיך ככה חיים שלי, תמשיך כמו שאומרים לך, אחרי